הזמן שהשקעתי בסדנת כישורים ובקורס המקצועי השתלם לי בעתיד פיק טיים. חד משמעית התייעלתי בזכות זה. במהלך הקורס גיליתי שאני באמת הרבה פחות פוחדת מלגשת למשימות חדשות. שברתי לנו את התקרת זכוכית שלהם. הקורס המקצועי שאני לומד היום זה ניהול רכש וספקים. קורס מקצועי שבו בחרתי בעצמי, זה קורס ניהול משאבי אנוש. זה מאוד העצים אותם ברמה האישית של כל אחד מהם, כי זה נתן להם להרגיש שגם אנחנו כחברה מאמינים בהם. קורס שאני עושה זה קורס ניהול תוכנת WMS, שזה תוכנת ניהול מחסן ממוחשב. ועכשיו יש לי יותר ביטחון, אני מרגישה שיש לי יותר ידע ויותר כלים. ברגע שעובד מקבל כזו תשומת לב, מקבל עצמאות, מקבל אפשרות לעשות דברים שהוא בחר לעשות אותם, זה תורם לאותו עובד למחויבות יותר גדולה, זה מעלה לו את המוטיבציה, וזה משפיע גם על החברים שלו, זה יוצר יציבות תעסוקתית. סדנת כישורים פתחה לי בעולם טכנולוגי שלא הכרתי לפני. הסדנה היה 8 מפגשים, שכל אחד מהם 3.5 שעות בזום, שבהם לימדו אותנו איך ללמוד, איך לדעת לזהות איפה טוב יותר ללמוד, איך לדעת להתמקד ומה ללמוד. אני למדתי לעשות דברים בעצמי. זאת אומרת, לא מיד לקרוא לעזרה של מישהו אחר, אלא באמת למצוא פתרון בעצמי. זה נתן לי פרספקטיבה להסתכל על כל האנשים שמסביבי, וגם לשנות את ההתנהגות שלי. היום אני חווה את זה שכל תהליך שהם נוגעים בו, אז הם תמיד מסתכלים עליו לא רק בביצוע, אלא בתהליך עצמו. איפה יש להם את הצווארי בקבוק, ואיפה יש להם את הקשיים, ואיפה באמת אנחנו כמנהלים יכולים לבוא ולעזור להם לשנות את התהליך. במסגרת הסדנה, כל עובד או משתתף נדרש לבצע פרויקט אישי. כל עובד בחר לעצמו את הפרויקט שלו, וכמובן איפה שהוא נגע באמת ההתייעלות. זאת אומרת, אם פעם היינו בודקים סט לחדר ניתוח במשך שעתיים, עצרתי תהליך את העבודה שלו ל5 דקות. אני בחרתי פרויקט של ניהול זמן נכון וניהול הצוות. לפני שהיא ישמה את הפרויקט שלה, היו פספוסים. התופעה הזאת נעלמה לחלוטין. והפרויקטים שהעובדים עשו כאן עזרו לשפר את היעילות, לקצר את זמני התגובה, לשפר את האיכות של העבודה, לחסוך הרבה מאוד כסף. אנחנו עשינו כבר 3 מחזורים בסקיל-אפ. יש לנו כוונה להמשיך ולעשות עוד.